כבוד לדנה פרידר ואלן קנה. אוהב אתכם מאוד. תודה רבה שבאתם. אתם מכירות את אילון לוי, המסביר הלאומי? בטח. מכירה? אז אני פגשתי איתו... פגשתי אותו במטה ההסברה הלאומי, והוא מכיר אתכם טוב מאוד. הוא אמר לשתכן רק דברים טובים שלא נכנסו לכתבה, בואו נראה. השבוע קפצתי למטה ההסברה הלאומי כדי לפגוש את אילון לוי, האיש והגבות. Does Israel not think that Palestinian lives are valued as highly as Israeli lives? מה העניינים? שלום, שלום. לכל מטה ההסברה. זה כל המטה? לא, זה המורות הנבחרים והנבחרות. רגע, כל אחד פה בשפה אחרת, זה הרעיון? אני הייתי מאמר שאתה ברוסית. אז לא. אני ברוסית. ואני מאמר שקוראים לך דימה. נכון מאוד. יס! צרפתית. אנגלית, יס. הוא עושה ערבית. אני מנסה לשאול את זה בצורה מנומסת, אם אתה ערבי. לא. מאיפה האהבה לערבית, אגב? מגיל מאוד צעיר. התחלתי להתעניין בזה בערך מגיל 7, והקדשתי את חיי לשפה. אני פעם טענתי שאם בצבא היה חובה ללמוד ערבית, זה יכול לשנות פה... יש ערבים פה בזה? בצוות? לא. לא צריך ערבים בתוך הצוות הזה? עם כל הכבוד לשפה הערבית שאתה שולט בה, בוודאי נפלא. האמת שזה רעיון לא רע בכלל. אז דימה, אתה מתראיין הרבה ברוסית, אני מניח? כן. ואיך הם מקבלים את ישראל בתקשורת הרוסית? אנחנו חלק מהסכסוך הגלובלי בין רוסיה ומה שנקרא המערב הקולקטיבי, ככה הם קוראים לזה. ויש איזשהו שלב שאתה שולף את הקלף של סליחה רוסיה? היי, את באה אלינו בטענות? בוודאי. שאתם לא תגידו לנו מה בדיוק לעשות. אז באיזה שפה? אנגלית. אנגלית. מאיפה האנגלית? נולדתי באוסטרליה. באוסטרליה, מייט. ואתה גם היית שגריר בבריטניה. זה מקום לא קל מבחינה הסברתית. נכון. אם אתה מתעסק עם אנשים... שכל הזמן חייבים להתנצל על זה שהם היו מעצמה קומוניסטית, והדרך להתנצל זה נגד ישראל. יש רגעים בעבודה שלך שאתה אומר, מה הייתי צריך את זה? יכולתי להיות עכשיו עם קנגרואים, ליהנות מהחיים? החיים שלי פה הרבה יותר מעניינים. זה נכון שהאסלה מסתובבת לצד השני באוסטרליה? אני אף פעם לא שמתי לב. אני אסתכל פעם הבאה שאני אצטרך. בוא נעשה איתם פייסטיים ונראה את הדבר הזה. טוב, אני מבין שרובכם לא יצאתם מפה כבר חודשיים. אתם צריכים שאני אביא לכם משהו? וודקה? בסדר, כל אחד בסטריאוטיפ שלו, מעולה, זה מאוד מאוד נוח לזכור ככה. אז זה קפה קטן, אין בעיה. שמועות שאתה לא עושה כלום. השמועות שאתה נשמע גורי. צוות שלך. לא עושה כלום. שום דבר. אני בהכנות עכשיו, יש לי מסיבת עיתונאים עוד 4 שעות. לפני כן יש לי עוד 3 רעיונות, ועכשיו אתה נכנס. לא, באמת? מה? רגע, מה? תגיד לי, קודם כל זה נהדר. מה, כן, מיסטר זיוניסט. פתאום הפכת להיות בן אדם מוכר בישראל, אתה מסתובב, אנשים מזהים אותך? אנשים מזהים? זה לגמרי מוזר שאני הולך ברחוב, פתאום אנשים עוצרים, רוצים סלפי, אני בכיכר דיזינגוף, לא משנה. אני מניח שעושים את הסלפי עם הגבות. כן, כן, אנשים מבקשים לעשות סלפי עם הגבות. 1, 2, 9, שגר! אנחנו פה בקריה, זה אולפן שמשמש את מערך הסברה לאומי, ואנחנו מסדרים פה פס ייצור של הסברה, כדי להסביר את עצמנו לעולם. זה לא היה נראה ככה בהתחלה, ואז אתה צצת, וזה ירגיש כאילו יש פתאום פרצוף למדינה הזאת, ומישהו שידבר אותה כמו שצריך, בשפה הנכונה, במקום הנכון. זה מצחיק לשמוע אותך אומר את זה, כי כשקרה מה שקרה עם הגבות, ופתאום כל התקשורת הישראלית שמה לב למה שקורה פה, זה היה אולי הרעיון ה-150 שלי. זאת אומרת, הישראלים חושבים שאין הסברה, כי הם לא צופים ב-BBC ו-Sky News ו-CNN, ומי שכן צופה בערוצים, רואים שאנחנו נמצאים שם כל הזמן. כל מה שראינו עד עכשיו, כל רעיון שלך היה מפה? היו גם רעיונות מהבית, כן, הקמתי גם מיני אולפן שאני אוכל להתראיין. שמתי ספרים מאחורי הראש בדיוק שישדרו את המסרים הנכונים. אפרופו הגבות למעלה. כן. לא בא לך להפוך את השולחן באיזשהו שלב? אני תוך כדי השאלה מתחיל להבין לאן היא הולכת, ואני אומר לעצמי... כבר ראית את זה. אלון, תעשה פרצוף. באמת? כן. אתה כזה מתוכנן עם זה? זה טלוויזיה.
לפעמים אתה חייב פשוט להפגין את התסכול. יש אנשים שיש להם כבר סיפור בראש, שלא משנה מה אנחנו נעשה, ישראל זה הצד הרע, אנחנו חייבים פשוט בקור רוח להיות האנשים הסבירים, הנורמליים, ההוגנים, ואז השאלות המטורללות של המראיינים, אנשים יבינו עד כמה זה מטורלל, כי אנחנו הכל השפוי. משפחה? המשפחה עדיין בלונדון. אוקיי. Okay. מה היית אמור לעשות ב-8 באוקטובר? אין הבדל יותר דרמטי בין מה שעשיתי לפני למה שעכשיו, כי לפני כן אני תרגמתי ספרים, בהנאה שלי, בבתי קפה, מתי שרציתי, התאמנתי מתי שרציתי, עברים מתי שרציתי, עכשיו מנהלים לי את הלוז פר דקה, אומרים לי מתי יש לי זמן לאכול בעמידה, ומתי אני יכול ללכת לשירותים. רגע, איזה רעיון יש לי עכשיו? עכשיו אתה עם CNN, עכשיו אתה עם איזה ערוץ באירלנד, עכשיו אתה עם BBC, כי אנחנו לא רוצים לנטוש אף זירת קרב. יש איזה תנועה לכיוון שלנו, לכיוון של הצדק? קודם כל, כן. כל ערוצי התקשורת לגמרי מבינים מה קרה פה בשבעה באוקטובר. חודשיים אחרי הטבח הם ממשיכים לספר את סיפורים ולהביא עדויות ממה שקרה. אז התפקיד שלנו בהסברה זה להחזיק להם את היד ולהגיד, אתם יודעים שאנחנו פה נלחמים עבור האנושות, ושאנחנו בצד הנכון של ההיסטוריה, וגם אתם רוצים להיות בצד הנכון של ההיסטוריה, ולא בצד של מתרצי האונס שלוקחים את הצד של החמאס. רוצה לנצל את ההזדמנות להגיד משהו לציבור בבית? אתה יודע, זה כל כך לא מובן מאליו בהיסטוריה היהודית, שברגע האמת אנחנו נטשנו את מלחמות היהודים, ואני מקווה שהרוח הזו של האחווה והערבות ההדדית ואהבת ישראל תשרוד גם אחרי המלחמה. אתה מסביר כל כך הרבה דברים לעולם, ואתה מסביר את זה מצוין. אולי נשתמש בך כדי להסביר עוד דברים. אולי תעשה סרטון שיסביר אחת ולתמיד איך אומרים סג'איה, או שג'איה, או שזאיה, ופתאום אנשים אומרים שוזאיה. אולי למשל תסביר איך מגיעים ילדים לעולם, זה יחסוך לי שיחה. אולי תסביר איך מוסיפים קצת פלפל וריגוש לחיי נישואים, לזוג שכבר הרבה הרבה זמן יחד, ודעצות, לזוג חברים קרוב. אולי תעשה סרטון הסברה שמסביר מי כל אח במשפחת דאגלו. אולי תוכל להסביר לבנות שלי למה שתי חיות בבית זה מספיק, מעבר לזה זה חווה. הופך שולחן כמו בריטי. לא, הוא הופך מסודר. אנשים המדהימים במטה הסברה הלאומי, ועכשיו אני רוצה שתגידו ערב טוב לאיש מאוד מצחיק ומוכשר, ערב טוב לשלומו בייבי בייבי! אהלן! אז תגיד לכולם, הבייבי בייבי, מאיפה?